יממה אחרי ש-50 מיליון משתמשים ברשת החברתית פייסבוק בבריטניה ובארצות הברית גילו שהם היו כלי בידי חברת ניתוח המידע קמברידג' אנליטיקה, הפוליטיקאים רוצים תשובות. When they start messing with our democracy and a foreign country is trying to influence and get data from someone, that's a problem. בסוף השבוע התראיין בכיר לשעבר בחברה כריסטופר ויילי וסיפר כיצד קמברידג' אנליטיקה ניצלה את הגישה שקיבלה לחשבונות משתמשים בפייסבוק כדי לנתח את הדעות הפוליטיות של המשתמשים והעניקה למטה טראמפ את המתנה הגדולה ביותר שאפשר, ניצחון בבחירות לנשיאות ארצות הברית. So help me God. If you are looking at trying to create information weapons, the battle space that you operate in is social media. The idea that fake news on Facebook influenced the election in any way, I think, is a pretty crazy idea. למרות ההתממות הזאת, מנכ"ל פייסבוק הוא כעת האיש שצריך לספק הסברים מדוע נתן גישה לחברת קיימברידג' אנליטיקה לחפור בנתונים של משתמשים, ואף שידע על זה כבר ב-2015, לא עשה דבר עד עכשיו. Sometimes these companies grow so fast and get so much good press, they get up high on themselves that they start to think that perhaps they're above sort of the rules that apply to everybody else. The key point here is there are a lot of failures that took place in here, and I'm not sure what the law says. I'm really not sure what the law says. But what I know is the consent decree is there, and they do have to do something about that. הסיפור של פייסבוק ושל חברות פרסום ששואבות מידע ממשתמשים הוא לא חדש. כבר היום ידוע שלייק אחד שווה לרשת החברתית המון כסף, שבאמצעותו היא יכולה לדעת מה המשתמש רוצה ומתי. אבל במקרה של קיימברידג' אנליטיקה, מדובר על שלב חדש לגמרי, מדיג הרבה יותר. Putting the right message in front of the right person at the right moment is more important than ever. This is where Cambridge Analytica and our revolutionary data modeling techniques can help. סיפור הספציפי של Cambridge Analytica זה בעצם היכולת לדעת בצורה פסיכולוגית מי אתה, וזה אומר שהם יודעים גם איזה תוכן יגרום לך לשנות את דעתך. When you like things, when you follow things, you reveal all these little clues. גם העובדה שהחברה רגלה באמצעות החשבונות אחרי החברים של המשתמשים, ניצלה את התמימות באמצעות שאלון ואפליקציה מזויפת, וידע כל פרט על חייו של המשתמש, הפכה אותה לכלי החזק בעולם בתחום כדי להוציא את המיטב מהרשת החברתית. זה מתחיל להגיע למצב שבו אני מתחילה לדאוג לגבי איפה יהיו הבחירות הבאות בישראל, ואם אנחנו לא נכנסים למצב שבו אנחנו מדברים על מניפולציה של בחירות, ואנחנו בעצם מתאים את השיטה הדמוקרטית לטובת בעלי כוח ובעלי הון. אבל למרות הטענות נגד פייסבוק, מי אמר שהחברה לא עושה דבר? פייסבוק כבר הספיקה לחסום את חשבונו של כריסטופר ויילי, מי שהוציא את הכביסה המלוכלכת החוץ על התקשורת, אבל לא הסתפקה רק בזה. גם חשבונות הוואטסאפ והאינסטגרם של ויילי נחסמו, נזכיר גם הם בבעלות פייסבוק, כי כך יעשה לאיש שצוקרברג אינו חפץ בעיקרו.